אז אנחנו ממשיכים לתוך מופע שבמרכזו ערב המוקדש כולו ליצירה נשית עכשווית במרכז מחול שלם. מופע הבכורה שלו יהיה ביום רביעי ב-17 באפריל, וכולו מחווה יצירתית לשפה העברית. ואתם יודעים שכדי לדבר על נושא מסוים, אני תמיד מעלה את מי שמומחה באותו עניין. והפעם אני רוצה להגיד, ערב טוב למאיה פופובה. שלום, מיכל, מיכל, נכון. מאיה פופובה היא הכוריאוגרפית. נכון, מיכל, סליחה. סליחה, נכון. נעים מאוד. אהלן, איזה כיף. אז הנה, אנחנו עושים אחורה. אז בואי ספרי לנו קצת על המופע. אז המופע בעצם הוא המופע השלישי של להקת מכון קול קלור, זאת אומרת, זה להקה חדשה יחסית, הוא המופע השלישי של הבכורה שלנו בזמן האחרון, שבעצם קול קלור, מדברים בשפה התיאטרלית, והם מורכבים מאנשים בינלאומיים שהגיעו לארץ. אוקיי. להשתקע בה, לעבוד בה. ולעשות מכאן את היצירה שלהם. כן. וכולם הם אנשים שהם לא דוברי, רובם, לא כולם, כי אני למשל כן ישראלית, אבל רובם לא דוברי השפה. ובעיקר הכוריאוגרפית הראשית, שהיא מאיה פופובה, שהיא לא דוברת השפה העברית, היא נמצאת עכשיו באיזשהו תהליך מתקדם של לימוד השפה העברית באולפן, והתהליך הזה כנראה הביא לה איזשהו פרץ יצירתיות כדי לעשות את המופע הזה. המופע בעצם לוקח את השפה העברית, את העברות של השפה העברית ואיך שהיא נשמעת לאנשים שהם לא דוברי השפה, ומנסה לתת לה ביטוי דרך תנועות ריקוד ומוזיקה. היא לקחה גם את השם, של המופע, שלום אני. נכון, שזה, שלום אני, כי כן, זה בעצם המילים הראשונות, נכון, שעולה חדש לומד, כן. להגיד באולפן, שלום אני מאיה, שלום אני מיכל. כן. ואחר כך הוא לומד להגיד סבלנות, סבלנות, רגע, אני צוחקת. אז זה באמת לקחת את הצעדים הראשונים של עולה חדש שמגיע לארץ, ומתוך זה לתת באמת איזשהו, לא יודעת אם להגיד איזושהי מחווה, אבל כן איזושהי אינטרפטציה לשפה שלנו, לעברית, שאומרים שהיא שפה קשה. נכון, אבל היא גם שפה מאוד מעניינת. מה שיפה גם במופע הזה זה שנכתב לו קטע מוזיקלי ייחודי שבעצם מורכב, הרי מאיה היא עולה מרוסיה. כן. ופה המוזיקה שלנו יותר ים תיכונית. אז נכתב לו איזשהו מערך מוזיקלי ייחודי שמשלב בין מוזיקה רוסית קלאסית ולעומת זאת מוזיקה ים תיכונית שהיא מאוד קצבית, מאוד מאוד שונה, אבל איכשהו המלחין תומר אברהם בחסד עליון הצליח לעשות משהו מאוד מעניין ומודרני שמוסיף הרבה מאוד למופע עצמו ולאינטרפטציה באמת חדשנית או ייחודית הזו של הכוריאוגרפית, של להביא את החיים הקודמים שלה לחיים הנוכחיים שלה פה במדינת ישראל, ולנסות לשלב ולגוון. מתי עלתה לארץ, מאיה? מה זה? מתי עלתה לארץ? באזור שנת 2016-2017. אוקיי, וואו. ממש טריות, גם בשפה. ממש לא מזמן. כן, ממש. היא עברה דרך אגב בארצות הברית. זאת אומרת, זה לא שהיא עלתה ישירות לכאן משם, היא עברה דרך ארצות הברית. היא מאוד מאוד מוכשרת. כן, תשמעי, לקחת מזוג עליות, אני מאמינה שלא רק, לא רק רוסים, דיברנו גם על עולים חדשים נוספים שנמצאים, יש משהו במופע עצמו שגם לוקח איזושהי ישראליות שהיא כבר קלטה כאן, אני יודעת, נכון. יש משהו שמשלב? היא בעצם לומדת את תהליך ההסתגלות שלה על עצמה ועל החיים שלה החדשים בישראל דרך המילים והתנועות של הריקוד. זה בעצם איזשהו סוג של קיבוץ גלויות באמת, שהיא מבקשת בעצם לצאת לכל הצדדים הקיצוניים כביכול של האומנות, אבל אז רק כדי לחזור חזרה מהצדדים הקיצוניים האלה לאיזשהו מרכז, שבסופו של דבר המרכז הזה הוא האני האמיתי. שהוא לא לאום, והוא לא שפה, והוא לא תרבות, והוא לא מגדר,
הוא לא מערכת אמונות או, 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 או תרבות אזורית מסוימת, אלא הוא באמת נשמה או האדם שנמצא בפנים, שבסופו של דבר מנסה לפרוץ החוצה, לא משנה באיזה מקום גיאוגרפי הוא נמצא. וואו. ממש, ממש ככה. איזה כיף שיש לפעמים את הריקוד שהוא רוצה להביע, המטרה שלו זה להביע, אבל כמה שפחות בלי מילים. נכון. ואז הפרשנות היא פרשנות שלנו, וזה מה שעושה המוזיקה שיש, אני מנה שהיא גם כן ללא מילים. נכון, או, היא עם המילים שיש, שלום אני. רק שלום אני, זה מה שיש? זה צריך להיות מעניין. מילים מעטות, בעיקר יותר כן, מהברות, חצאי עברות כן. גם יש שם. אבל כי זה באמת בעיקר האינטרפטציה של התנועה כן. והמחול והריקוד, לאיך שהשפה עצמה נשמעת. תראי, הבכורה היא ב-17 לאפריל. כן. יכול להיות שזה גם משתנה, עוד אני לא יודעת. נכון לעכשיו אני יודעת שלא מופיעות שם הרבה מילים, רק ממש המילים הראשונות שעולה חדש כן. לומד. להגות ולהגיד. כי זה בעצם הכוונה שלנו. נכון, כן. להעביר את המסר. טוב, תשמעי, זה נשמע מאוד מאוד מעניין. אנחנו גם כשאנחנו שומרים עולה חדש, הוא אומר שלום, הוא מנסה להגיד אני, אנחנו מאוד מתרגשים שהנה הוא כבר מתחיל להיות כמונו, והוא משתרש, והוא מדבר עברית. אז למרות שזה אנחנו... שתי מילים, יש שם איזושהי התרגשות. אז אנחנו כן, אנחנו צריכים לדעת כמי שנמצאים בארץ ומדברים את השפה בצורה שוטפת, שהוא מתרגש לא פחות מאיתנו. כן. ולדבר אותה פתאום. בעיקר אם יש לו שורשים יהודיים, והוא עבר איזשהו תהליך באמת של עלייה. כן. מי על הבמה ביחד עם מאיה? אנטון ירצבה, או אנחנו עדיין וייבור הור. זה האמת, רקדן הודי. או. ומהודו, כן. כן. זה הייחודיות באמת של קונסלור של להקת המחול, שהיא מביאה רצדנים שהם לאו דווקא מישראל, ומנסה לגרום להם לבטא את עצמם פה בסצנה התעשיית המחול המקומית. כן. מדהים, מדהים. אז טוב, לטובת המאזינים שלנו, שלום אני, מופע בכורה ביום רביעי 17 באפריל, מרכז מחול שלם בשעה 8, ואת כל הפרטים אפשר למצוא באינטרנט. מיכל, היה לי עונג לדבר איתך, ותמסרי למאיה, תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה. המון המון תודה. תודה.